חברתיים, מלווה בראש המינהל גילה רונן ובמנהלה אלעד בן דוד. אתי משמשת דוגמה ומופת לעובדים בצוות שלה ובמינהל כולו. היא מנהלת פרואקטיבית ויצירתית, המובילה את הצוות כולו לעשייה מקיפה, המושתתת על תפיסות מקצועיות מתקדמות, תוך חתירה למצוינות ולהשפעה רחבה ככל האפשר. כל הכבוד אתי. בזמן שהם מצטלמים, אנחנו נעבור למצטיינת הבאה. ממינהל חינוך, נוער וקהילה, הגברת קרן משה, תומכת חינוך כיתתית, מלווה בשרי דרור ומשה מולה, מנהל מחלקת פרט. קרן תומכת למידה כיתתית מספר שנים, מובילה ביד רמה למצוינות, ללמידה מיטבית יד ביד עם צוות הכיתה ובית הספר, מפגינה ידע ומקצועיות רבה בעבודתה מתוך ניסיונה האישי, ומהווה דוגמה אישית משמעותית לשאר חברות הצוות. היא מביאה עימה עוצמה